תודה, מיקי. לילה טוב, מחר תחול עלייה ניכרת בטמפרטורות, אבל הן תהיינה נמוכות יותר. לפני שנמשיך, הנה משהו שבטח שמתם לב אליו. בתקופה זו של השנה צצים הענבים סוף סוף על מדפי המרכולים, רק שיש איתם איזה עניין קטן, יש להם טעם של אשכולית, והם עולים $2,000 לקילו. מוות לענבים. מכשיר הפקסימיליה שלנו עובד round the clock, אדר מירושלים כותב לנו, שלום יותם, אני תמיד מתבלבל ורציתי לשאול איזה חודש בא קודם, יוני או יולי? אדר, מאי, טמבל. לסיום, היום לפני 40 שנה נולדה קיילי מינוג, שזה כמו מיקי בוגנים, רק עם פחות נשיות. מסכנה. זה הכל הלילה, בחזרה אל...